מה קרה אחרי שמשה רבנו סיים לדבר עם אלוהים והלך עכשיו לדבר עם פרעה? האם פרעה עשה את המצב אולי קצת פחות קשה? ההפך, הוא הרביד על העם. ריבונו של עולם, מה קורה פה? מה קורה פה? אלוהים, למה זה שלחתני? מה קורה פה? מרביד על העם, אחרי שמשה דיבר עם אלוהים ולא רצה, אני ארס שפתיים, אני לא יכול, אני פשוט לא יכול, שבעה ימים עומד ומתחנן לפני אלוהים וכולי. ומשה הולך לדבר עם פרעה, ועכשיו המצב נהיה אף יותר קשה? מה קורה פה? ריבונו של עולם! הייתכן? כן, זה הנקודה פה. אלוהים רוצה שאתה תעבוד, ושאתה תקבל מתנות אחרי שאתה עובד, לא בקלי קלות, לא ביום אחד, והוא רוצה לנסות אותך. האם אתה באמת מאמין באלוהים, או שאתה עושה פנים בגלל שזה כיף, ופשוט עניין של כיף, עניין של נוחיות. אלא <אח> אם יעזור לי, והכל יסתדר בשבילי. אה, עמדת איתן למרות הניסיון הקשה שהעמדתי לפניך. אה, עכשיו אתה מוכן לקבל ממני את ההטבות שלי, את המתנות שלי, ואת האוצר המלא שיש לי. זה המסר המדהים של הסיפור הזה עם משה ופרעה. ו... מה קורה למשה כשהוא חוזר מפרעה, כשהוא יוצא מבית פרעה, ויהודים לא כל כך התלהבו על מה שהוא עשה? הוא היה צריך לעמוד ולשמוע את הטענות שלהם, את הצעקות שלהם. משה, מה עשית בכלל? הלכת לדבר עם פרעה ועשית מצב אף יותר קשה? אלוהים יעניש אותך. אה, מה עושה משה עכשיו? האם הוא נשבר? לא. הוא ממשיך בשלו, ממשיך הלאה והלאה. זה המסר המדהים שאנחנו יכולים לראות בפרשה השבוע, בפרשת השבוע. היום הלכתי לראות את הסרטון 1917. מה ראיתי בסרטון הזה? סרט ליתר דיוק, כן? ראיתי חייל. שלא נרתע. החבר פלוגה שלו נהרג באמצע הקרב. הוא לא נרתע. הוא הלך להציל 1,600 חיילים בריטים. הוא לא נרתע למרות הכדורים שסביבו ולמרות כל הקשיים שעמדו לימינו ולשמאלו וגם אחורה וקדימה. הוא לא נרתע. היה לו גם חלד פנימי. הוא לא נרתע, הוא לא פחד. הוא הלך להעביר את המסר, הוא הלך להביא את המסר שהגנרל שלו ביקש שהוא יעביר לפלוגה בצד השני. למרות כל ההתנגדות ולמרות כל הכדורים, כל הצדדים שבאו לקראתו, הוא לא נרתע, הוא הלך איתן. הוא רץ איתן לקדם את המסר החשוב והמתאים הזה. ומה קורה כשהוא כבר מגיע לצד השני? זה היה סיפור של דרך אגב. הוא מגיע לשם והגנרלים שם אומרים לו, מה אתה משגע? אתה רוצה שאנחנו נעצור את כל ההתקדמות שלנו? זה בטח ייתן לנו להצליח במלחמה. אנחנו צריכים להתקדם. הוא עומד איתן עם הגה אחרת האלוהי שלו, ואומר לו, יש לי מכתב מהגנרל שלי. סוף סוף הגנרל בצד השני מוכן לראות את המכתב, והוא עושה את הדבר הנכון ולא מתקדם, והוא מציל את החיים של 1,600 אנשי פלוגה. מסר מתאים. זה סרט מתאים. סרט של בן אדם עם עוצמה. בן אדם עם עוצמה. החלטיות, נחישות, לא נרתע, לא מפחד, לא פוחד. זה המזר המדהים של היום. בבקשה לחוץ על הכפתור לייק. Like. ולמה לא לחוץ גם על הכפתור מנוי ועל הפעמון לידו? בבקשה לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם. בכיף. למה לא? אני משתפת איתכם פה על הערוץ שלי פה ביוטיוב. יהלומים, את החוכמה שלי. מהחיים המדהימים שלי למדתי הרבה חוכמה, והרבה ניסיונות חיים יש לי. בבקשה, לבוא איתי. אני רוצה, אני רוצה. מותר לטעות לפעמים, זה לא נורא. <laughs> אני רוצה לעזור לכמה שיותר אנשים. תלחצו על כפתור לייק, like, על הכפתור מנוי ועל הפעמון לידו. תשאירו תגובה פה למטה, כן, גם בעברית, למה לא בכיף? בכיף, למה לא? נתראה בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם. שבת שלום. גם מחר אני, אני אדבר איתכם, אל תדאגו.